מה בדיוק המחיר של הבית שלי, או כמה כסף מתווסף לי בגלל האופציה על בנייה שיש לי, או בגלל השיפוץ שעשיתי. זו שאלה שהרבה לקוחות שואלים אותי, ובואו נעשה סדר בדברים. מחיר של דירה ממש לא מדע מדויק. מחיר של דירה היא נגזרת של היצע וביקוש. על מנת שנוכל לדעת באמת מה המחיר של הנכס, אנחנו נצטרך לקחת את הנכס בבלעדיות, לפרסם את הנכס בצורה אינטנסיבית בכל מדיה אפשרית, ולהרגיש את הפידבק מהשוק אחרי שבועיים, 3, 4, נהיה יותר חכמים לדעת מה המחיר של הדירה. אם קיבלנו הרבה פניות על הנכס, נוכל אפילו אולי לנהל מכרז עם המחיר כלפי מעלה. לעומת זאת, אם לא קיבלנו בכלל פניות או פניות ממש מעטות על הנכס, אנחנו נבין שהמחיר שביקשנו הוא מעט גבוה מדי, ונצטרך טיפה לרדת במחיר. אנחנו באימפקט נדל"ן מפצחים כל נכס להבין מיהו הקהל יעד שלכאורה ישלם הכי הרבה על הנכס הזה. מהם הפלטפורמות הנכונות לפרסום של הנכס הזה. הכל על מנת למקסם את המחיר של הנכס. ככל שהנכס חשוף יותר, ככל שהנכס יגיע ליותר אנשים, החל משלט על הבית, פרסום ממוקד ויפה בעיתון עם תמונות, נוכל מהר יותר לקבל אינדיקציה אמיתית על המחיר של הנכס. נוכל לדעת יותר מהר מה האפשרויות שלנו למקסם את המחיר של הנכס במצב הנוכחי של השוק.